שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ביבוא, יבוא של פעילויות ומשאבים מקורסים נוספים. קורסים בהם יש לי הרשאה של מרצה או מורה. בעזרת הרשאה זו אני יכול לייבא מקורסים שונים את המשאבים והפעילויות המצויים בתוכם אל תוך הקורס הזה הנוכחי בו אני נמצא. במידה ואין לכם הרשאת מרצה בקורסים נוספים, עליכם לבקש זאת ממנהל המערכת שלכם. שימו לב, אני מקליק על הקישור יבוא. קיימות שלוש אפשרויות. רשימת הקורסים בהם לימדתי. אני יכול לבחור אחד מהקורסים ולייבא ממנו פעילויות או משאבים. קורסים בקטגוריה בה אני נמצא, תחום הדעת בו אני נמצא, הכל בהתאם לסידור של הקורסים בקטגוריות המצויות באתר מודל בו אתם מלמדים. אפשרות נוספת היא חיפוש קורסים. אני אחפש קורס. קורס מתבצע, שימו לב, נמצאו שלושה קורסים, אני התכוונתי לקורס הזה, אני אבחר בו, אשתמש בקורס זה. כעת מוצגים לי הפעילויות, מוצגות הפעילויות והמשאבים בקורס. כמובן כברירת מחדל הכל מסומן, אני אבטל את הסימון של כל הפעילויות והמשאבים ואבחר דברים מסוימים. אני מעוניין במטלה הזו, במאגר העבודות הזה, בפורום הזה, ובשני המשאבים האלה, קישורים לאתרי אינטרנט, וגם בזה, בלוג קבוצתי מסוים. יפה, בחרתי פעילויות ומשאבים. קבצים. אינני מעוניין לייבא מהקורס, וגם לא קבצי אתר, והיסטוריה ציונים בטח שלא. המשך, קיבלתי דוח של הפעילויות ומשאבים אותם אני מעוניין לייבא, כן, המשך. מתבצע תהליך גיבוי לקורס הקודם, ושחזור לקורס הנוכחי בו אני נמצא. התהליך יכול לקחת מספר דקות בהתאם לגודל של הקורס והעומס על המערכת. יפה, היבוא הושלם, המשך. אוקיי, הסתיים התהליך. אתם יכולים לראות בהתאם לאותם יחידות בהם היו מצויים הפעילויות והמשאבים, נוכל לראות את הפעילויות בקורס שלי. בדיקה, וויקי, שני כישורים, בלוג, מאגר עבודות, כל מה שסימנתי הגיע אל הקורס. כאשר אתם מעוניינים לשתף משאבים בקורס שלכם עם מרצים אחרים, עליכם להקליק על תפקידים והרשאות, להיכנס לתפקיד מרצה או מרצה אורח, תלוי אם יש לכם את התפקיד הזה במערכת המודל בה אתם משתמשים. אני אכנס למרצה. אחפש מרצה. קליק על שם המרצה. אני גם מקליק על העין ומוסיף. כעת המרצה רפי יתווסף לקורס שלי
אך לא יהיה מוצג לסטודנטים, הוא יהיה מוסתר. ואני חוזר לקורס ולעמוד הראשי שלו. כעת אפשרתי למרצה רפי לשאוב ולייבא פעילויות ומשאבים מהקורס שלי בלי שהוא יופיע כמרצה בקורס. רק נתתי לו הרשאות של מרצה. זהו למעשה תהליך היבוא ונתינת הרשאות למרצה או שיתוף משאבים עם מרצה אחר. בברכה ובהצלחה.